כן, אבל למה אתם מתנהגים אחד לשני ככה? תסביר לי. אני אסביר לך. כי כל הזמן אנחנו מתבכיינים וצועקים וככה וצועקים בגן. למה? כשאנחנו... אתה יודע מה עשינו? אחרי אני אוכל, אני לא יכול לדבר. הבנתי. מתי אתה תדבר? עוד שעתיים אני אדבר. עוד שעתיים? תראה, אתה יודע למה אני צועק הרבה זמן חזק? למה? כי אמא לא מביאה לי פטל, אני אומר לה, עכשיו לא שותה פטל. כאילו שאני שותה פטל. אז תאמר שיש בזה חיידקים. יש בזה חיידקים. עכשיו תדעי שאין לזה זה. אין לזה. יפה. ככה הנהגתי. בלי צעקות, אבל עם צעקות. אתה כל הזמן, תקשיב. שב יפה ממי. הילד אמרה לי רק פעם אחת לצעוק. יפה מאוד. אבל אתה צועק יותר מפעם אחת. הילד אמרה שמותר לך פעם אחת. אתה כל הזמן צועק. אתה כל הזמן מתבכיין. אתה מתלונן. למה? כן. אתה ילד בוגר. אתה כל הזמן, לא כיף, אתה ואחיך, לא כיף לכם ביחד. למה זה ככה? אני אסביר לך. תסביר לי. כי כל הזמן אנחנו, כאילו תאמר לי, לא, אתה סתם מסובב אותי, אתה סתם מספר לי סיפורים. תהיה אמיתי. למה אתם מתנהגים ככה? כשנסיים לאכול אני אגיד לך מילה. בסדר.